אנחנו פה היום נמצאים, אנחנו נעשה רעש עד שיפתחו את כל התיקים של כל האנשים שיושבים סתם בבסלם. יש גזענות שיטתית, פותחים להם תיק על שום דבר. שכל בן אדם צעיר אתיופיה עובר בדרך, הוא במרכאות הוא עבריין. אתם נחמדים רק בשביל שתשרתו את הצבא. אתם נחמדים שאתם בצבא, אתם חיילים. אבל אנחנו לא רוצים שתהיה שכנים שלנו. ככה הם אומרים לנו. אנחנו מבקשים פשוט שיהיה שוויון, לא רוצים שום דבר, שוויון, שיהיה שוויון. מלמעלה, זה לא מפה, זה לא שוטר ראשי. מלמעלה, הקצין שלו אומר, השחור תתקוף אותו, תרביץ לו, תפרק אותו. יש לו סטיגמה זאת. דנינו, הוא צריך כמפכ"ל, הוא כראש, הוא צריך לתת את הדין. לא צריכים להיות שקטים, להיות נחמדים. הצעירים הזה ממורמרים, ממורמרים. לא רק במשטרה, בעבודה. הם מופלים. למועדון בתל אביב הם באים, הם לא נותנים להם. יש סלקציה, לא נותנים להם להיכנס את זה. למה? זה אותו לוחם שנלחם איתו בכל מקום את זה, והם נכנסים ובני הידיים לא נכנסים. שתקנו זה דור המדבר, אבל הצעירים דורשים שוויון. שוויון היום אנחנו דורשים כאן, שוויון לבני העדה.